היום אנחנו לומדות מסכת פסחים דף מ"ז. הדף היום מוקדש על ידי דינה לוי לכבוד הדרן שהפכו לימוד דף יומי למשהו ממש מהנה וניתן להשגה. תודה גם לשולי מישקין שתמיד כותבת דברים מעניינים שנוגעים להיסטוריית הדף באותו היום. וגם על ידי רוני סישר לכבוד רוני חפץ שעודדה אותי להצטרף ללימוד דף היומי עם הדרן. גם על ידי בתיה סטראוס לזכר אביה יוסף סמואל סטראוס, יוסף שמואל בן בנימין זכרונו לברכה ויורצייט שלו. אבי הקדיש את חייו להקמה ותמיכה בארגונים שמוקדשים ללימוד תורה בארץ ישראל וארצות הברית, הוא בטח היה שמח לשמוע שאני לומדת את הדף עם כל כך הרבה נשים אחרות. אנחנו מתחילים, אם זוכרים, היינו באמצע סוגיה מאתמול במחלוקת רבה ורב חיסדא, כן? לגבי מי ש... הופה ביום טוב, בשביל יום חול. האם הוא חייב מדאורייתא, אם הוא מקבל אז המלכות, כי למרות שיש היתר לאפות לבשל ביום טוב, אבל אסור לבשל מיום טוב ליום חול מדאורייתא. זה רב חיסדא. לפי רבה זה לא אסור מדאורייתא, לא לוקין על זה, כי אומרים הועיל. הועיל ואולי יבואו אורחים, אז לכן לא אסור מדאורייתא לבשל למחר, כי בעצם יש אפשרות תמיד שאולי מישהו יבוא. ואז השאלה האם אנחנו אומרים הועיל או לא אומרים הועיל. אז ראינו אתמול שתי שאלות קושיות של רבא נגד רב חיסדא, שרב חיסדא לא אמר הועיל, ושאלנו לגבי מקרים אחרים מה לא אומרים הועיל, ואחת מהתשובות שהוא נתן בעצם, שגם האח הופים מיום טוב לשבת, אם להפות לפי רב חיסדא מיום טוב לחול זה אסור מדאורייתא, אז כנראה גם אסור מדאורייתא להפות מיום טוב לשבת. ואז רק התירו משום עירוב תבשילים, כאילו אז יש היתר משום עירוב תבשילים, ואז אמרו, מה, איך אפשר שעירוב תבשילים יבטל אסור מדאורייתא? ואמרנו, כנראה רב חיסדא טוען שלהפות מיום טוב לשבת זה דווקא לא אסור מדאורייתא. זה רק אסור מדאורייתא, זה רק איסור מדרבנן כדי שלא יבואו לטעות ביום חול, אבל בעיקרון מותר, אוקיי? עיקרון, זאת אומרת, מדאורייתא אין איסור מיום טוב לשבת, כי הקדושה של שבת היא קדושה יותר קדום, כאילו יותר גבוה, אם כן, אסור לרדת, כאילו לבשל לחול, אבל מותר דווקא לשבת. על ההנחה הזאת, עכשיו רב המקשה שוב. אז מתחילים ממש מהמילים האחרונות במ"ו עמוד ב'. לחם הפנים, לחם הפנים, מתי היו מכינים? היו מכינים לפני שבת, היו מכניסים את זה בשבת לתוך לשים על השולחן בהיכל, ואחרי שבוע היו מחליפים את הלחמים ללחמים של השבוע הבא, ומוציאים את הלחמים מהשבוע הקודם ואוכלים אותם. אז עכשיו, מתי אכלו אותם? בשבת. אז הנה, בואו נראה לחם הפנים. נאכל לתשעה, לעשרה ולאחד עשר. כן, הם מכירים את המשנה הראשונה במסכת מגילה, זה נשמע די דומה. כאן זה כל הימים שאפשר לקרוא את המגילה, 11, 12, 13 וכו'. אז גם כאן יש כמה אפשרויות. לפעמים זה נאכל לתשעה ימים, ליום התשיעי מאז שהכינו, לפעמים ביום העשירי ולפעמים ביום האחד עשר. כן, זה נשמע לא הכי טעים, כן, אנחנו אוכלים לחם שנאפה מזמן, למרות שהלחמים האלו היו יותר דומים למצה, וכן, אז אפשר להבין אולי למה הם נשמרו לזמן ממושך, גם אומרים שזה היה נס, שהם היו טריים בעצם. בכל אופן, אפשר לאכול אותם או תשעה ימים אחרי שהכינו, או עשרה או אחת עשרה. לא פחות ולא יותר, כאילו, אי אפשר לאכול אותם שמונה ימים, אי אפשר 12 ימים. כיצד? כדרכו לתשעה, כאילו, איך זה עובד? אם זה כדרכו הרגילה, אוקיי? כאילו אם אנחנו מדברים על הדרך הרגילה בעצם שאנשים מכינים, שזה בעצם יום שבוע רגיל. מה עושים שבוע רגיל? נאפה בערב שבת. אנחנו הופיעים את הכל ערב שבת. נאכל בשבת לתשעה. עכשיו בואו נספור. יום שישי זה היום הראשון, כן? אז יום שישי הבא זה יהיה יום השמיני. אז מתי אוכלים אותם? בשבת. אז זה לאחר תשעה ימים. Okay, שמתי את הכל בטבלה בדף אם רוצים לעקוב. חל יום טוב להיות בערב שבת, מה אם יום שישי יוצא יום טוב? אז אי אפשר ביום טוב לאפות, זה העיקר לענייננו, נדבר על זה בהמשך.
לא אופים ביום טוב, ולכן נאכל לשבת לעשרה, אז מכינים מערב יום טוב, אז זה מוסיף עוד יום. אז כאילו מכינים ביום חמישי, אוכלים בשבת, זה היום העשירי. שני ימים טובים של ראש השנה, אם ראש השנה יוצא חמישי, שישי, כן, אז מה קורה? נאכל לשבת לאחד עשר, אז מכינים את זה ביום רביעי, וזה נאכל ביום אחד עשר. לפי שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. אפיית לחם הפנים לא דוחה שבת ולא דוחה יום טוב. כן, הרבה דברים במקדש מותרים, כן? אבל הדבר הזה לא מותר, אוקיי? כי אין, קודם כל אפשר לעשות את זה לפני, זה לא בעיה. וגם נראה גם עוד סיבה למה בדיוק לא. אוקיי? כי היינו חושבים, אם זה, כן, מה העיקר לענייננו? מתי אוכלים את זה? בשבת. מתי מכינים את זה? לכאורה, אולי אפשר להכין ביום טוב. מה רואים מכאן? שבמקדש תמיד אנחנו אומרים, שבות מותר במקדש. זאת אומרת, אם זה רק אסור דרבנן, הרי מותר בבית המקדש. אז כאן, אם מה שאמרת, בואו נקרא את זה בפנים, והיא אמרת, צורכי שבת נעשים ביום טוב, אם אתם אמרתם שבעצם אפשר לאפות מיום טוב לשבת, אז בעצם עמי לא דחי יום טוב. בעיקרון, כשיום טוב חל ביום שישי או יום חמישי, אפשר באמת לבשל או לאפות כאן על לחם הפנים בשביל השבת הבא, כי זה יום טוב לשבת. אז מה הוא עונה? אז אומר לו רב חיסדא, זה לא קושי מה שאמרתי, כי זה לא אותו דבר. אמר לה, שבות קרובה התירו, שבות רחוקה לא התירו. רק התארנו את זה כשיום טוב צמוד לשבת. אבל לא אם אנחנו דוחים לשבת הבאה, אם זה כבר לשבת הבאה, אז אסור לעשות את זה ביום טוב עכשיו. אם היינו מדברים שהם היו אוכלים את הלחם הפנים למחרת וזה יום טוב, אז ברור שהיו מתירים. אבל אם זה לשבוע הבא, זה לא יתירו. Okay? כי אז גם אפשר להבין. זה לא כל כך קריטי, אם בכל אופן אנחנו מחכים הרבה ימים, מה זה משנה אם נאפה את זה ביום טוב או נאפה את זה ביום לפני. בכל אופן אנחנו לא אוכלים את זה לעוד שבוע, ורק כשהם צמודים אמרתי. אוקיי, אז כך עונה רב חיסדא על השאלה. כאן יש קושי קצת מוזרה, כי בעצם התשובה היא די ברורה, וקצת מוזר לחשוב למה בדיוק שאלו את השאלה, אבל רבא ממשיך, רבא אומר לו, ולרשבג, דאמר משום רבי שמעון בן עסקן, אוקיי, רשבג אמר משהו משום רבי שמעון בן עסקן, למה זה מעניין? כי רבי שמעון בן עסקן הוא הבן של עסקן הכהנים. זאת אומרת, יש לו קשר למה שבאמת קרה במקדש. אוקיי? הוא טענה שבעצם חי, הוא חי לפני החורבן, או אחרי החורבן, אבל אביו היה בהחלט בבית המקדש, וכן תמיד הם אלו שהכי אמינים, מצד אחד, מצד שני, אפילו נראה עוד כמה ימים, יש סוגיה שמדברת על כהנים, לעומת חכמים, ובעצם, כן, יש, לא בדיוק משווים, אבל תמיד יש קצת יש את החכמים שהם חושבים שהם יודעים הכל, אבל יש את הכהנים, ובמיוחד כשמדברים על המקדש, לפעמים הם יודעים יותר, כי הם היו ממש בעניינים. אז כך הוא אומר, דוחה את יום טוב ואינו דוחה את יום צום, דווקא הוא חשב, דעה אחרת, שאפיית לחם הפנים דוחה את יום טוב, זה פשוט לא דוחה את יום הכיפורים, אז אפשר לאפות ביום טוב. אז לפי דעתו, מה איקה למאמר? כאילו, לפי דעתו, כנראה שבות רחוקה כן יתירו, כאילו אז הוא דוחה את התירות של רב חיסדא, הוא אמר, אתה אמרת ששבות רחוקה לא יתירו ובגלל זה, אבל הנה, לפי דעתו שבות רחוקה כן יתירו, אז מה תגיד לפי זה? אז התשובה היא, תהיה ברורה, בהפליגי, זה בדיוק המחלוקת בין רבי שמעון בן עסקן לבין תנא קמא, כאילו ואני, הוא בעצם אומר, אני מסביר את תנא קמא ולא את רבי שמעון בן עסקן, מה המחלוקת ביניהם? מר סבר שבות קרובה יתירו, שבות רחוקה לא יתירו, כאילו תנא קמא שעליו דיברנו, הוא זה שסופר שלא יתירו לשבת הבאה. אבל מר סבר שבות רחוקה נמי יתירו. אז אתה לא יכול לדחות את הטיעון שלי, ששבות רחוקה, אני אמרתי שבות רחוקה לא יתירו. אתה לא יכול להקשות עליי ממי שאמר שכן, כי הוא חולק על הדעה שאני הצגתי. ולכן אין בדיוק קושי. עכשיו, עוד קושי נגד רב חיסדא, וזה די דומה לקושי הקודם. מטיב רב מרי, שתי הלחם אינן נאכלות. עכשיו אנחנו עוברים לשתי הלחם. מה זה שתי הלחם? זה הלחמים שהיו מקריבים בחג השבועות,
יחד עם שני כבשי עצרת. ונקודה חשובה שנראה בהמשך, שהלחם האלו היו מכינים, ואז היה אסור באכילה עד ששחטנו את הקורבן, ובעצם זרקנו את הדם על המזבח של כבשי העצרת. אז הוא מקשה ככה. שתי הלחם אינם להיכלות, לא פחות משניים ולא יותר שלושה. אז משהו די דומה, עוד ספירה של מתי הכינו ומתי אכלו. אוקיי? אז מינימלי ביום השני, כאילו לא ביום הראשון, והכי הרבה שאפשר זה שלושה. כיצד? נאפות ערב יום טוב, נאכלות ליום טוב לשניים. אם אפינו את זה בערב יום טוב, אז אפשר לאכול את זה ביום טוב, שזה היום השני. חל יום טוב להיות אחר השבת. מה עם יום טוב? שבועות נופל ביום ראשון. אז מה עושים? נאכלות ליום טוב לשלושה. אז מה? אנחנו מכינים את זה מערב שבת, ואוכלים את זה ביום השלישי. כן, יש ערב שבת, שבת ויום טוב. אז מצוין. אז אוכלים ביום השלישי. לפי שאינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. עכשיו לכאורה היה אפשר להכין את זה באותו יום שאוכלים, ביום טוב. אז אי אמר צרכי שבת נעשים ביום טוב, השת דשבת ביום טוב שערי, דיום טוב ביום טוב מבעיה. עכשיו הם אומרים ככה, אם צרכי שבת נעשים ביום טוב, ביום טוב מותר לאפות לשבת. מדאורייתא, ככה אמר רב חיסדא, כן? ועל זה אנחנו נקשה עכשיו. אם שבת ביום טוב מותר, אז יום טוב ביום טוב ברור שיהיה מותר. כן? למה לא יתירו לאפות ליום טוב? הם מניחים עכשיו שהסיבה שלא יתירו לאפות ביום טוב ליום טוב, זה בגלל כשמותר לנו לאפות משהו, או להכין משהו, איזשהו אוכל, לבשל, זה רק אם זה יכול להיות מוכן לעכשיו. מה הבעיה עם הלחמים האלו? אחרי שאני מכינה אותם, כפי שאמרתי מקודם, אני לא יכולה לאכול אותם עכשיו, אני חייבת לחכות עד שאני מקריבה את הקורבן וזורקת את הדם על המזבח. אם כן, הם לא מותרים לי באופן מיידי, ולכן אסור לאפות ליום טוב, ביום טוב. אבל אם בעצם מותר ביום טוב לאפות משהו לשבת, למחרת, שברור שאני לא אוכלת את זה עכשיו, אז לכן, למה לא יתירו את זה? אז זה קצת מוזר, למה לא יתירו? אז עכשיו, חיסדא נותן תירוץ אחר לגמרי, כלומר, בעיקרון, ברור שמותר לאפות מיום טוב ליום טוב, אפילו אם לא נאכל את זה עד סוף היום, כן? או אם אסור באכילה עכשיו, אבל יהיה מותר בהמשך היום, באופן כללי. ברור שכן, כי אם מותר לשבת, אז ברור שמותר ליום טוב. שוב, אנחנו מדברים על הרובד הדאורייתא, כן? מדאורייתא אפשר לבשל לדעתו מיום טוב לשבת. אבל הוא אומר, כאן יש סיבה אחרת. שנהתם דמר קרא לכם, לכם ולא לגבוה. מה כתוב? איזה סוג של אוכל מותר לאכול ביום טוב? אוכל נפש, כן? מה כתוב בפסוק לגבי אוכל נפש? כן? כתוב לכם, שזה יהיה לכם לאכילה. מה זה לכם? משהו שאתם יכולים לאכול באופן פרטי, לא משהו שהוא קודש, ולכן לא יתירו לאפות דברים של קודש, אפילו לאותו היום, לא יתירו לאפות את שתי הלחם בחג, אלא חייבים לפני החג. זה יוצא מן הכלל בגלל שזה לגבוה. ולרשב"ג, שוב יהיה לנו קושי מהסוג של הקודם, ולרשב"ג דאמר משום רבי שמעון בן עסקן, דוחה את יום טוב, מעיק על המאמר, הוא חושב, כמו בלחם הפנים, שגם הלחמים האלו, שתי הלחם, אפשר להכין אותם ביום טוב. אז מה תגיד לפי שיטתו? סבר לך אבא שאול, ואז שוב, מה השאלה? התשובה שנתת הרב חיסדא, שלכם, לכם ולא לגבוה, זה לא מתאים בכלל לפירושו. לפי פירושו, אין כזה דבר. אז מה הוא עושה עם הלכם? סבר לך אבא שאול, אמר, לכם, לכם ולא לנוכרים. לכם בא להגיד, אתם יכולים לבשל בשביל עצמכם, אבל אי אפשר לבשל לנוכרים. אוקיי? אבל לגבוה מותר. טוב, נמשיך הלאה. שלח לרב חיסדא לרבה ביד רב אחא בר רב הונא. עכשיו רב חיסדא שואל קושי על רבא, כן? כל הזמן הקשינו על רב חיסדא, okay? ובעצם זה היה שתי קושיות נגד רב חיסדא שרבא הביא, ואז על אחד מהם הוא אמר בעצם שיום טוב, יום טוב לשבת מותר לאפות או לבשל מעיקר הדין, על זה הקשינו שתי קושיות ותרצנו.
עכשיו אנחנו עוברים הלאה, והוא אומר לרבא, כאילו שלח לו קושי ביד רב אחא בר רב הונא, הוא הביא את הקושי, מי אמרינן הויל? אתה באמת חושב שאומרים הויל? אם אתה אומר הויל, יש לי בעיה עם המקור תנאי הבא. והצנא, הרי כתוב במשנה, יש חורש תלם אחד, וחייבים עליהם משום שמונה לאווים. אנחנו חוזרים למקרים היצירתיים האלו שהחכמים מביאים, שבעצם אפשר לעבור על הרבה איסורים במעשה אחד. אז, ולקבל מלכות כפול שמונה במקרה הזה, זה ממש נשמע מוגזם, אוקיי? אבל זה מקרה יצירתי. אם מישהו החורש בשור וחמור, מי שלוקח שור וחמור ביחד וחורש איתם, אנחנו לאט לאט נלמד את כל המקרה. הוא בעצם עושה מעשה אחד של חרישה עם בהמות. מה הבעיה? אחד, הוא חרש עם שור וחמור יחדיו. זה, אוקיי, אני הבאתי את כל הפסוקים בדף שלכם, אם פותחים את הדף. כן, כתוב, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. אז זה דבר אחד, הוא חרש עם שור וחמור ביחד. עכשיו, מה עוד? הם מוקדשים. הם היו הקדש. אז יש לנו עוד שתי בעיות. יש קצת הבדל בין רש"י לתוספות, איך סופרים, אני הולכת לפי רש"י. דבר אחד, הוא לקח שור, שזה, שור זה הקדש, זאת אומרת, לקורבן, אוקיי? אז אנחנו מדברים, יש תמיד שני סוגים של הקדש, יש דברים שמקריבים על המזבח, ויש דברים שהם קדושים לבדק הבית, זאת אומרת, השווי שלהם, או משתמשים בהם למשהו במקדש, אבל לא להקריב בתור קורבן על המזבח. אז עכשיו, אם הם מוקדשים, אם מדובר בשור, הרי לומדים מי לא תעבור בבחור שורך, שבעצם אסור להשתמש בזה. אם אנחנו מדברים על החמור, הרי חמורים לא מביאים בתור קורבן. אז הם לא קורבן לקדושת מזבח, הם קדושים קודשי בדק הבית. וזה יש דין מעילה, למדנו כבר, כן? הוא מועל בהקדש. אז בעצם הוא עבר על לא תחרוש שור וחמור יחדיו, הוא עבר על לא תעבור בבחור שורך, זאת אומרת, כן, ש... אנחנו השתמשנו במשהו של הקדש, ושל הוקדש למזבח, וגם לבדק הבית. וכליים בקרן, מה הוא עשה כשהוא חרש? זה, הוא עבר גם תוך כדי החרישה, על איסור כליים בקרן, אוקיי? והוא בעצם עשה, כשהוא חרש, הוא עשה איזשהו מין זריעה, ועבר על שדך לא תזרע כליים. ושביעית, וזה גם היה שנת השמיטה, וביום טוב, וזה גם היה יום טוב, אוקיי? אז אנחנו מדברים כאן שבעצם במעשה חרישה אחת, הוא גם זרק כליים, הוא גם, כן, זה היה ביום טוב, אז הוא עבר יום טוב, לא תעשה כל מלאכה, כן, וזה גם היה שנת השמיטה, שדך לא תזרע בשנת השביעית, ולא תזרע כמה כליים, אז הוא עשה במעשה אחד כל מיני דברים, יש עוד שני דברים שהוא עשה, כהן ונזיר הבית התאומה. הוא היה גם כהן וגם נזיר, והחרישה נעשתה בבית כפרות. אסור לכהן להתאמה, כן, לנפש לא יתאמה, וגם הנזיר אסור להתאמה למת, או נפש מת לא יבוא. אז במעשה אחד, הוא היה כהן נזיר שחרש ביום טוב, בשנת השמיטה, בדרך שעשה עבר גם על כליים, ועם בהמות שהם מוקדשים, ועם שתי בהמות יחד שאסור לחרוש יחד עם שור וחמור, ובכך הוא בעצם עבר על שמונה לוי. עכשיו, מה הקשר? רב חיסטר רצה לדחות את הטיעון של רבא שאומרים הויל. אז הוא אומר ככה, אי אמרינן הויל, החרישה לא לחייב. הוא לא אמור להיות חייב על מעשה חרישה ביום טוב. למה? הויל וחזי לכיסוי דם ציפור. הרי אם הוא שחט אוף ביום טוב, שזה מותר, בוא נגיד שהוא שחט הרבה עופות או חיות, עופות וחיות חייבים לחסות את הדם. אז אם הוא עשה מעשה שמותר ביום טוב, שזה לשחוט המון בהמות, אולי הוא צריך את האפר הזה שהוא חרש כדי לחסות את הדם, ואז בעצם יהיה לו מותר לעשות את זה ביום טוב, okay? כי זה קשור למעשה שמותר, השחיטה. ואם כן, אם אומרים הויל, אז כן, או הויל, ואולי יבואו אורחים, לכן מותר לי לבשל למחר. אותו דבר כאן, מותר לי לחרוש, כי הועיל ואולי אני אצטרך לאפר כדי לחסות את הדם, הרי יהיה מותר. יש קצת קושי, המפרשים מקשים ואומרים, מה זה? הרי איך אפשר להטיל כיסוי הדם? כיסוי הדם זה מצוות עשה. אבל איך אפשר להטיל את זה ביום טוב?
יש לנו מצוות עשה של לחסות את הדם, אבל יש לנו מצוות לא תעשה שלא תעשה מלאכה, כן, לחרוש או כאילו לעשות את זה, לחרוש את האדמה כדי לקבל עפר, הרי זה איסור לא תעשה ביום טוב. וזה לא בדיוק לצורך יום טוב, נכון? כאילו נכון שהשחיטה כן, אבל לחסות את הדם זה לא. ואומרים, בדרך כלל אפשר להגיד עשה דוחה לא תעשה, אבל באיסור מלאכה ביום טוב יש גם עשה, שאנחנו חייבים, כן, לקרוא לזה מקרא קודש, ויש מצוות עשה, ויש מצוות לא תעשה שלא תעשה כל מלאכה. אז יש לנו עשה ולא תעשה מצד אחד, שזה יום טוב לא לחרוש. מצד שני יש לנו את הדין של כיסוי הדם, שזה מצוות עשה. עשה לא דוחה, עשה ולא תעשה. ולכן הם מניחים, יש כמה פירושים, יש כאלה שמפרשים את זה בצורה אחרת לגמרי, שמדובר על כליים, שיש רק לא תעשה אחד, ולא עשה ולא תעשה, לא מדובר ביום טוב. אבל יש כאלה שאומרים, וזה מחזיר לנו, מחזיר אותנו לענייני שבת, שלחרוש את האפר כדי להגיע לאפר להשתמש בו, לחסות את הדם, זה מה שנקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. וזה לא אסור מדאורייתא. ולכן, העשה כן בא ודוחה, כי זה אין על זה אסור מדאורייתא. אוקיי? אני אעשה חזרה קצרה, מה זה מלאכה שאינה צריכה לגופה? כדי כן, החרישה, המלאכה, זה בעצם כדי שהאדמה תהיה מוכנה לזריעה. אני לא צריכה את האפר בעצם. עכשיו, מה זה כיסוי הדם? אני חורשת כדי שיהיה לי את האפר, זה משהו אחר, כן? זה לא בשביל האגומה, זה בשביל האפר. אז זה מה שנקרא, זה המקרה הקלאסי של מלאכה שאינה צריכה לגופה. ולכן אנחנו אומרים, כן, אם באמת זה ראוי לכיסוי דם ציפור, הרי מותר לעשות את זה ביום טוב. ולכן אנחנו צריכים להוריד את זה מהרשימה, לפי דעתך. אז בואו ננסה לתרץ, אוקיי? אם תראו בטבלה, למטה בדף בצד הראשון, יש שלושה תירוצים שונים שמביאים, אוקיי, אפשר לראות בטבלה בצורה מאוד יפה, יביאו תירוץ, יביאו קושי, יתרצו את הקושי ויביאו עוד קושי. על שניים הראשונים, האחרון יישאר, אוקיי, יביאו קושי אבל יתרצו את זה. אז המבנה הוא די דומה בכולם. אמר רב פאפה בר שמואל, ואבנים מקור זלות, כנראה הם אבנים חדים, כאילו לא מדובר ממש באפר, אלא באבנים חדות שהם הוציאו מהאדמה, ואם כן, זה חרישה, אבל זה לא בכיסוי אדם, אי אפשר לחסות אדם עם אבנים. כאילו השכבה למעלה שם, שהוא חרש, היו אבנים. אז הוא הכין את זה לקרקע, חרישה, לזרוע, אבל הוא לא הכין את זה, זה לא משהו שהוא יכול להשתמש בו לכיסוי אדם, אי אפשר לחסות את אדם עם אבנים. אז אומרים, ראויות לקדשן, אבל מה? אבנים הקורזלות, אפשר לחטוש אותם, ולהשתמש במה שקטוש, לכיסוי אדם. אז מה עונים? לא, קדישה ביום טוב מי שערי? מה? לא מתירים את זה ביום טוב? אז מה היינו עונים? לא, ראויים לקדשן כלאחר יד. כאילו, למה אסור לקדוש ביום טוב? כי זה תולדה של תוכן, אי אפשר לתחום ביום טוב, אז אי אפשר לקדוש אותם. אבל אומרים לא, כלאחר יד מדי רבנן אפשר, ולכן יש, כאילו, אפשר לעשות את זה בשינוי. אם כן, בעיקרון, אפילו אבנים הקורסלות ראויים באיזשהו דרך לכיסוי אדם, אם שוב ברובד הדאורייתא, ואם כן בעצם, מותר בעצם לעשות את זה, לא יהיה אסור מדאורייתא לעשות, ואם כן, למה לא אמרת הועיל כאן? ונשאר עם שאלה, אז זה לא תשובה טובה. אז בואו נחזור, נעבור לתירוץ השני. בצונמה, אוקיי, מה זה צונמה? צונמה זה אדמה סלעית כזה, אוקיי? שגם לא ראוי לחסות את הדם. אז אומרים, אם זה אדמה סלעית, סלעית, צונמה בר זריעה, מה, אי אפשר לזרוע בזה? אז אומרים, אולי מדובר בצונמה מלמעלה ואפר תיכוח מלמטה. הוא הוריד את האדמה הסלעית מלמעלה, זה מה שהוא הוריד, אי אפשר להשתמש בו לכיסוי הדם, ומה שנשאר למטה זה ראוי לזריעה, ולכן זה חרישה, וכן, אין הועיל. אבל אז אומרים, בטיפוק למישהו מפר תיכוח, אבל אז הוא צריך, הוא בעצם אפשר להוציא את זה מהפר תיכוח כדי לחסות, ואם כן אנחנו עדיין משאירים עם שאלה, נשארים עם שאלה. אז בואו נעבור לתירוץ השלישי, אלא אמר בר רב אשי, בטינה, מדובר בטינה שזה כמו טיט, זה דבר כזה מאוד דביק, כדי לעשות כיסוי אדם צריך משהו שמתפורר בעצם, וזה לא ראוי לכיסוי אדם,
אבל כן ראו את הזריעה, למרות שמקשים בטינה בר זריעה, מה אם זה אדמה כזה, אי אפשר לזרוע, אז אומרים במתונתה, אוקיי? מה זה מתונתה? אז רש"י מסביר לנו, ארץ ליכה ראויה לזריעה ואינה נעשית עפר. אם בא לקודשה היא נדבקת ונגבלת, כאילו מדובר במשהו מאוד דביק, אבל כן ראוי לזריעה, כי לצורכים שוב, למצוא משהו שראוי לזריעה, אבל לא ראוי לכיסוי אדם, ולכן לא אמרו הויל, אבל אילו היה ראוי לכיסוי אדם, באמת רבא טוען שהיו אומרים הויל. ולכן מצאנו פתרון שהמקור הזה פשוט לא הולך נגד רבא, כי אפשר להסביר שלא הייתה אפשרות להגיד הויל, אבל אם באמת הייתה אפשרות, היו יכולים להגיד. אוקיי, מקור הבא. עוד קושי. אוקיי, עכשיו מביאים קושי על רבא, עוד קושי על רבא. המבשל, איתי והבית, המבשל גיד הנשה בחלב ביום טוב, ואוכלו, לוקח חמש. שוב אנחנו ברשימה של דברים שחייבים מלכות כפול חמש. כן, זה נשמע קצת לא בדיוק מציאותי, כן, איך גם מישהו יכול לסבור מלכות כפול חמש, אוקיי? אבל זה עיקרון כזה, שהוא עבר חמישה דברים. כאן בשונה מהמקור הקודם, המקור הקודם הוא עשה מעשה אחד, הוא חרש תלם אחד. עכשיו אנחנו מדברים שמישהו עשה בעצם שני דברים, אבל בתוכם כלו חמישה דברים. הוא בישל גיד הנשה בחלב, ביום טוב, ואוכלו. הוא גם אכל וגם בישל. שני מעשים קשורים לדבר אחד, אבל הוא גם בישל וגם אכל. לוקח חמש. לוקח משום מבשל גיד ביום טוב. אסור לבשל ביום טוב. Okay, זה דבר ראשון. לוקח משום אוכל גיד. אסור לאכול את גיד הנשה. Okay, זה כבר מופיע בספר בראשית. לוקה משום מבשל בשר בחלב, הוא בישל את הגיד עם חלב, אז זה בשר בחלב. ולוקה משום אוכל בשר בחלב, עוד איסור שהוא עשה. ולוקה משום הבערה, וגם הוא ביער אש ביום טוב, כן, שלא לצורך. למה לא לצורך? כי אסור לאכול את זה. חלק מותר משום אוכל נפש, מה שאוכלים. אז עכשיו אומרים, okay, ופשוט תשימו לב, okay, ואז שמתי את זה בטבלה, יש לנו האיסור הראשון, מבשל גיד, זה בישול. השני זה אוכל גיד, זה אכילה. השלישית, מבשל בשר בחלב, זה בישול. הרביעית, אכילה. והחמישית, הבישול, זה הברה. אז יש לנו שלושה בבישול ושניים באכילה. אני אומרת את זה בגלל המשך הדיון. ואי אמרינן הויל, ההברה לא לחייב. הויל דחס אלי לצורכו. הרי מה הבעיה? אני הבעלתי אש בשבת, כדי לבשל משהו שלא ראוי לאכילה באותו היום. אבל אם עברתי אש, אולי בעצם אני יכולה להשתמש באש למשהו אחר. הרי זה הויל, כן? אולי אני אגיד, עכשיו אני רוצה לבשל משהו ליום טוב. אז למה לא אומרים הויל כאן? ובעצם צריכים להוריד את הברה מהרשימה. אז אומרים, אמר לי, אתה צודק. אפי קברה ואייל גיד הנשה של נבלה. הוא פשוט יגיד, נכון, אתה צודק, זה נכון שזה חמש, אבל זה לא משום הברה, זה משום גיד הנשה של נבלה. בואו נגיד שהמקרה היה, כמו המקרה הקודם שיצרנו דברים יצירתיים, גם כאן הגיד שהוא השתמש בו כנראה הייתה מנבלה, מבהמה שמתה בלי שחיטה. ובגלל זה הוא חייב עוד אחד על נבלה. עכשיו שימו לב שהחלפנו משהו שהיה בגדר בישול, ועכשיו אנחנו עוברים, כאילו מעבירים את זה לאיסור אכילה. אז יש לנו במקום שלושה על בישול ושניים על אכילה, עכשיו יש לנו שלושה עניינים של אכילה, בעיות של אכילה, ושניים של בישול. למה זה בעיה? כי התנא רבי חייא, לרבי חייא היה ברייתא על אותה משנה, שאמרה, או על אותו מקור, לא שמתי לב אם זה משנה או לא, כן, זה לא נראה לי משנה, אבל לא בטוח. הוא אומר, לוקין שתיים על אכילתו ושלוש על בישולו. הוא אמר, כשהוא הגדיר את המקור התנאי הזה, מה שזה יהיה, שוב אני לא בדקתי, אבל הוא אומר בעצם, לוקים שתיים על אכילה ושלוש על בישולו, כאילו שלושה בהחלט קשורים לבישול. ולכן אי אפשר להכניס במקום איסור בישול, כן, הברה, אי אפשר להכניס אכילה, כי זה לא תואם את דברי רבי חייא. ואיתה, ואם אתה צודק שמחליפים, היה אמור להיות שלוש על אכילתו מבעי אליי, הוא היה אמור להגיד שלוש על אכילתו. בסדר, אז הוא נותן תירוץ אחר, okay? הוא פשוט כל הזמן ינסה לתת עוד משהו אחר. אלא אפיק הברה, ואייל עצי מוקצה. צריכים להוציא הברה מהרשימה, ולהכניס עצי מוקצה. הוא העביר את האש, okay? הבעיה זה לא הברה,
הבעיה זה שהוא השתמש בעצים שהם מוקצה. אוקיי, עכשיו, מה הבעיה? אם כן הוא לוקה בגלל המוקצה, זוכרים את מסכת שבת? זוכרים מה למדנו לגבי מוקצה? כל הזמן אמרנו, מוקצה דרבנן. אז מה קורה כאן? אז כבר שואלת, הוא מוקצה דאורייטה היא? מה, מוקצה זה לא דאורייטה? אז אמר לי, אין. הוא עונה לו, רבא עונה, כן, זה באמת דאורייטה. דכתיב, והיה ביום השישי, כן, דבר מפתיע, הוא אומר, כן, זה בא מדאורייטה, כי כתוב, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו. הנה, זה המן, כן, הם הכינו, צריכים להכין הכל לפני שבת. מה שלא היה מוכן מלפני שבת, העצים לא היו מיועדים לשימוש כזה, הרי אסור מדאורייטה. ואז הרתה מהכה, ואיפה כתוב אסור? כאילו, לא כתוב לא תעשה שם, כי כדי לקבל מלכות צריך לא תעשה. אומרים, מי לא תעשה כל מלאכה? זה כלול בתוך הלא תעשה, שלא תעשה כל מלאכה. אז אמר לי, אז הוא אומר, אי אפשר להגיד שמוקצה דאורייטה, כי אתה לא יכול לטעון כך. בוא נגיד, אפילו אולי אתה חולק, אתה הוא בעצמך אמרת שלא, וכאן ייקח לנו קצת זמן כדי להגיע לאיפה הוא אמר את זה, אבל הוא אומר כך, אתה אמרת שמוקצה לא דאורייטה, כי בא מיני מרב חיסטה, אתה שאלת את רב חיסטה, ואמרי לה, ויש אומרים, בא מיני מרב הונה, יש כאלה שאומרים שרבא שאל את רב הונה, הביא שא מאפר, מאפר, הוא הביא שא שלא היה ראוי לשחיטה, כאילו לפני, זה לא היה מיועד לקורבן, הוא שחטו תמיד ביום טוב, אז הוא שחט את זה כקורבן תמיד ביום טוב, אז הוא לקח משהו שהיה מוקצה, okay, מהאפר, לא היה ראוי בכלל, והוא לקח את זה ובעצם השתמש בזה, okay? רשי אומר מאפר, הכוונה באחו, okay? הוא מוקצו שאינו נכנס ליישוב ימים רבים, כן, ולכן לא היה ראוי להביא כקורבן, לפני יום טוב לא היה מוכן. אז זה מוקצה. אז שאל רבא, מה הוא? האם אפשר להשתמש בזה? אז ענה, ואת אמרת לנו לה, כאילו אתה אמרת לנו שככה, זה, אוקיי, עכשיו מצטטים פסוק, בסוף ספר יחזקאל מתואר הבית המקדש השלישי בעצם, ויש פסוק שכתוב, בסה אחת מן הצון, מן המתיים, ממשקי ישראל, למנחה ולעולה ולשלמים, לכפר עליהם נאום השם אלוקים. כל מיני דברים שאפשר להביא בתור קורבן, ועכשיו הם ידרשו מה אפשר להביא ומה אי אפשר להביא. וכאן רשום, שא ולא הבכור, okay? צריך לקחת שא, אבל אסור לקחת בכור כקורבן, אחת ולא למעשר, אנחנו מדברים על קורבן יחיד כאן. קורבן יחיד לא יכול להביא בכור, כי הבכור קודש, זה הולך לכהן, הוא מקריב. גם לא מעשר, יש מעשר בהמה, זה חייב להיות בהמה שהוא בנפרד, ולא חלק מקבוצה. המעשר, המעשר בהמה, הם אלו שנאספו יחד עם עשרה, והוא קרא את העשירי, זה מעשר בהמה, זה אי אפשר להקריב בתור קורבן יחיד, כי זה היה בתור קבוצה ולא כיחיד. מן הצון ולא הפלגס, פלגס זה, איך אומרים זה, שנייה, הפלגס זה, כן, אני מתבלבלת תמיד בבהמות שלי, כן, זה משהו שבין שנה, כן, רק שנייה, נכון, זה כבש, שהכבש אחרי שנה ושלושים יום, הופך, כאילו קוראים לו עיל, אז בשלושים יום האלו, הוא לא כבש ולא עיל, קוראים לו פלגס, אוקיי, זה בין לבין, אז זה חייב להיות מן הצום, ואי אפשר להביא מן הפלגס, מן המעתיים, מהמילים האלו לומדים, ממותר שתי מאות שנשתיירו בבור, מכאן לאורלה שבטלה במעתיים, מן המעתיים הם אומרים, ממעתיים, כנגד משהו, אז אומרים, מכאן אפשר ללמוד שאם היה יין בתוך החבי שהיה אורלה, הרי זה בטל במאתיים. זה היה, כן, למדנו שאורלה רק בטל במאתיים, כן, כמו תרומה בטל במאה, רוב דברים בשישים, כן, אז לומדים את הדין הזה מהפסוק. ממשקי ישראל, מן המותר לישראל. מכאן אמרו, הם מביאים נסחים מן הטבע. כן, לא מביאים נסחים מן טבע, כי זה לא מותר לישראל. עכשיו, יכול לא יביא מן המוקצה. אמרת, מה, כן, אז אומרים, אז למה הוא לא כתוב כאן שלא יביא מן המוקצה? אז אמרת, מה טבע מיוחד שאיסור גופו גרם לו, אף כל שאיסור גופו גרם לו? יצא מוקצה שאין איסור גרם לו, אלא איסור דבר אחר גרם לו. ואז הם אומרים, למה לא כתוב מן המוקצה, ולמה כתוב מן הטבע? כי הם אומרים, יש הבדל בין טבע למוקצה. מה ההבדל? טבע זה איסור גופו, ומוקצה זה שאין איסור גופו גרם לו, אלא דבר אחר, אין משהו עקרוני בעייתי בזה, זה איזשהו משהו, כן, שלא היה מוכן,
משהו כזה. אז הוא עושה הבחנה, ומסתערת שאנחנו נעצרים כאן, אנחנו עדיין באמצע השאלה, אבל כבר עברנו לתוך הדף הבא, אז אנחנו נתחיל מכאן מחר, ונראה איך זה מקשה על רבה, ועל הטיעון שלו, שבעצם מוקצה דאורייתא. אני רק רוצה להזכיר, שאפשר לשמוע לזה היום, או גם קשור לדיון שלנו מחר, בגפת השבוע יעל שמעוני מדברת דווקא על הנושא של מוקצה לפי רבה, שהוא טוען כאן שמוקצה דאורייתא, בסופו של דבר רואים שזה לא דאורייתא, אבל השאלה, כאילו הוא עונה שלו, יש קושי, כאילו, יש ויכוח בין המפרשים, האם רבה באמת חושב בסופו של דבר שמוקצה דאורייתא או לא, והיא מביאה את זה מסוגיות אחרות פשט. נושא מאוד מעניין, במיוחד אם זוכרים את מסכת שבת, שכל הזמן דיברנו מוקצה דרבנן, אז מה פתאום שרבא אומר מוקצה דאורייתא, האם באמת הוא חושב כך, האם יש אפשרות להגיד שבאמת מוקצה דאורייתא, אפילו, כן, אפילו אם הוא דוחה את זה כאן, האם באמת רבא סובר ככה באופן כללי. אז זה, אז תקשיבו לגפת, זה נורא מעניין, וגם אפשר להקשיב וגם אפשר לקרוא באתר שלנו. טוב, שיהיה יום טוב לכולם.